היום חף היי טבת, תף שין פבת, זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. יש ספר שאני חושב, זה רב מחר בצורת הברית, שבאנגלית זה נקרא Everything you need to know, everything I need to know I learned in kindergarten. כל מה שאני צריך לדעת בחיים, למדתי בגן ילדים. אז אני בטוח שזה נכון, רק אישית לא זוכר מה למדתי בגן ילדים, אבל אני חושב שעל הפרשיות שאנחנו קוראות עכשיו, אפשר לכתוב כל מה שצריך לדעת על החיים, אפשר ללמוד מסיפור יציאת מצרים. למשל, מה שלא נדבר עליו הפעם, זה מאיסור חמץ לומדים אל תחמיץ את המצות, אל תחמיץ את המצוות, ואל תחמיץ את החיים. מכל איסור חמץ ניתן לחשוב ולדבר על כל הבעיות של ההחמצה שיש בחיים. אז פרק מתוך הספר הזה, שאולי יכתוב יום אחד, כל מה שצריך לדעת בחיים, למדתי מיציאת מצרים, פרק אחד יהיה על העניין של הסיפור, ולמעשה בשבילי זה כבר לא פרק, זה ספר, הספר החיים כסיפור. אז בואו נדבר על יציאת מצרים. קודם כל, מה שמדהים ביציאת מצרים, הוא נראה לי שהקדוש ברוך הוא בחר את המדינה הכי צעירי שהתרחש את הסיפור. הרי אתה רק רואה מצרים, אנשים חושבים על פירמידות, על מומימות, ועל פרו, על תנינים, על כל מיני דברים. הרי יכול להיות, אם המדינה היה באיזו מדינה יותר, הסיפור, מדינה פורה, זה היה הרבה פחות מרהיב, נכון? אתה חושב כמה שהסיפור של מצרים, כמה זה מצטלם יפה. כל הסרטים שעשו על יציאת מצרים, מה-10 commandments, בזמנו לנסיך מצרים, תמיד שוברי קופות. למה? זה סיפור חבל על הזמן. זה מהבית אנושי, מהבית הציורי. ותמיד חשבתי, איזה מזל. שאם צריכים כל שנה לספר אותו מחדש, אז מזל שיצא סיפור כזה טוב. אבל אם זה סיפור יותר בנאלית, זה בכלל היינו מגיעים לאוכל ולסדר הרבה יותר מהר. והיינו מחמיצים את הסיפור. אבל מתוך עיון הפסוקים מתברר זה בכלל לא קשור למזל שיצא כזה סיפור טוב. אלא כמובן הקדוש ברוך הוא סופר ויודע לספר סיפור, ומפורש מתוך הפסוקים שהמציאות מתגלגלת כדי שיהיה סיפור טוב. הרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הכביד את לב פרעה. ולמה הוא הכביד את לב פרעה? אז איכשהו תמיד חשבתי, כנראה שסיפרו לי זה פעם בבית ספר, שזה כדי להניש אותו, שיכביד את הלב, שלא ייתן לו לצאת, ואז יותר הצדקה להניש אותו. עכשיו ההסבר הזה לא כזה עובר מסך, בגלל שפרעה עשה מספיק דברים גרועים, שלא יצריך עוד איזה תירוצים להכביד את עונשו. אז למה הקדוש ברוך הכביד את לב פרעה? אז כתוב בפסוקים. למען תספר בזני בנך ובן בנך אשר התעללתי במצרים. אז הכביד את לב פרעה, למה? שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה סיפור טוב. אם משה היה מגיע לפרעה ואמר, שלח את עמי, והקדוש ברוך הוא אמר, אוקיי, אז לך. זהו. לא היה סיפור. ולכן הקדוש ברוך הוא גלגל את המציאות, הכביד את לב פרעה, כדי שיהיה סיפור טוב. אז יש אנשים שחושבים שהעיקר זה המציאות, והסיפור רק מתאר את המציאות, אבל הפוך. העיקר זה הסיפור, והמציאות הוא בא לשרת את הסיפור. ולכן הקדוש ברוך הוא גרם לכך שיציאת מצרים זה סיפור שתופס את הדמיון של כל אחד כבר אלפי שנים. והסיפור הזה הוא באמת סיפור מכונן. שרב יונתן זקס פעם אמר שעם ישראל זה לא עם שיש סיפור.
אלא זה סיפור שיש עם. ובאמת פעם שאלתי חבר, אם במילה אחת אני יכול לתאר מה לנסח, מה הופך אותנו להיות מי שאנחנו. הרי יש כל מיני עמים שנראה קל לראות את הזהות הלאומית שלהם. הם כאן הרבה פעמים נראים די דומים אחד לשני, מדברים כולם אותו שפה, חיים אותו מקום, אבל עם ישראל, עד לאחרונה, אנחנו היינו באין ספור ארצות, בשפות שונות, יהודים לא כולם נראים אותו הדבר, ומה הופך אותנו למי שאנחנו? במילה אחת, עניתי לו, הסיפור. אז יש סיפור שנותן לנו את הזהות שלנו, שנותן את המשמעות לחיים שלנו. והסיפור הזה של יציאת מצרים, וממשיך להדהד. קודם כל, אני גדלתי בשנות ה-70 על המאבק לשחרור יהודי ברית המועצות. ממש מגיל אפס נוחותי הורים לכל מיני להפגנות, ותמיד התחושה מאפס, החיבור בין הסיפור של יציאת מצרים של ליל הסדר, והסיפור של המאבק שעומדים מול השגרירות רוסיה, ברית המועצות וצועקים, שלח את עמי, שהעוצמות בא מתחושה, זה אותו סיפור. המאות אלפים שהם הגיעו להפגנות, בגלל, בתחושתנו, זה לא היה משהו רק בעד אנשים שחיים במדינה אחרת. זה הסיפור שלנו, זה הסיפור של עם יהודי, הסיפור של מצרים זה כאן ועכשיו. ולא רק עם ישראל, במצבת החלק של המאבק של מרטין לותר קינג לזכויות של השחורים, ובא מתוך האתוס, מתוך השפה התנכי של אותו הסיפור, ואפילו המצבת הקבר של מרטין לותר קינג מופיע פסוק מספר בראשית, שהאחים אומרים על יוסף, בוא נרוג אותו ונראה מה יהיה עם החלומות שלו. אז מבחינת אנושית כללית, מבחינת עם ישראל, הסיפור הזה ממשיך לכוון אותנו. אבל גם מבחינת אישית, יש שני סיפורי משפחה. אחד, הסבא והסבא של אשתי, קוראו לו עקיבא ארנסט סימון, שבזמנו היה פילוסוף מאוד ידוע בארץ, זכה לפרס ישראל. אבל כשהוא גדל, והוא לא ידע שיהודי, שהמשפחה שלו היה יהודים מתבוללים, שחשב עדיף שילד יגדל בלי שהוא ידע שהוא יהודי, וכשיהיה לו חיים נורמליים. בכיתה ב' הוא גילה שהוא יהודי, שהיה איזה ילד שאחרי שהזמין אותו למסיבת יום הולדת, למחרת אמר לו, אתה לא יכול לבוא בגלל שאימא אומרת שאתה יהודי. והוא הלך הביתה, שאל את אימא, כאילו אימא אומרים בבית ספר שאנחנו יהודים, מה, איך זה יכול להיות? והתשובה האולטימטיבית לכל שאלה קשה שילד שאתה לא רוצה לענות עליו, זה כמובן, תשאל את אבא, נכון? אז חיכה לאבא לחזור הביתה מעבודה, הוא שאל את אבא, אבא, אומרים לנו שאנחנו יהודים, זה נכון? ואבא חשב, הוא הבין שהוא לא יצליח להסתיר את זה מהבן שלו, ואמר לו, אנחנו יהודים, ואתה יכול להיות גאה בזה. אבל האמת היא, האמירה הזאת לא קיבל כל כך הרבה כיסוי, והסבא של אשתי היה פטריאט גרמני, עד כדי כך שהוא שיקר על הגיל שלו, כדי להתגייס לצבא הגרמני ללחם בשביל הקיסר במלחמת העולם הראשונה. אבל מלאך המלחמה הוא נפגש עם האנטישמיות של גרמניה, ולילה אחד אמרו שיש חופש לחיילים יהודיים, והתברר שזה, הוא כבר מספיק זמן בצבא שידע שיש חופש לחיילים, אתה לא שואל שאלות, והתברר שזה יעלה לסדר. וזה היה פעם הראשונה בחיים שלו שהוא נוכח בליל הסדר. ופעם ראשונה שהוא שמע את הסיפור הזה, שעם ישראל היו במצרים, וגם הם סבלו מאנטישמיות והכל, אבל בסוף יצאו לחירות. והוא נפעם לשמוע את הסיפור,
ובסוף, לקראת הסוף, כמה חיילים עמדו. והוא שאל, למה הם עומדים? אז אמרו שהגיעו למה שכתוב, לשנה הבאה בירושלים, ואלה שעמדו הם ציונים, והם מאמינים שעם ישראל צריכים לחזור לארץ ישראל. אז ארנסט הצעיר הזה, גם הוא עמד, ובזכות הסיפור על יציאת מצרים, הפך לציוני, ובשנות ה-20 כבר עלה ארצה. אבל יש המשך לסיפור. הפעם זה סיפור על הנינים של קיברן סימון, שילדי משפחת נגן, שהשמות שמורות במערכת. הייתי פעם בבית כנסת מרבל ארץ' בלונדין, והגיע והיה בר מצווה, והגיע הרב הראשי של אנגליה, רב יונתן זקס, זיכרונו לברכה, לדרוש לילד הבר מצווה. וכנראה זה ילד שזה נראה פעם ראשונה ואולי פעם אחרונה שיהיה בבית כנסת, הרב זקס ידע שהוא צריך לדבר ישר ולעניין. ואמר לו אותו ילד ולכולנו, שבעולם העתיק היו שני עמים שחיפשו את הנצח, המצרים והיהודים, ושניהם הצליחו. המצרים השיגו את הנצח, ואי אפשר לתרגם את האנגלית של רב זקס, אני אגיד באנגלית, וזה תרגום. They built magnificent monuments to withstand the winds of time. נכון נשמע מצוין? זה לא עובר בתרגום, לא ביידיש, לא בעברית. בנו מבנים מדהימים ש... קיצר, לא. ואכן, כל אחד בעולם יודע מה זה הפירמידות. אז זכו לנצח. אבל עם ישראל גם זכו לנצח. והנצח של עם ישראל, שבכל דור אנחנו מספרים את הסיפור. יצאנו ממצרים, והדבר ראשון שמשה אומר לכולם, יום אחד את הסיפור הזה אתה תספר לבן שלך. הנצח של עם ישראל הוא בא דרך הסיפור. ולהמחיש את הנצח הזה, פעם קרוב לבית של הוריי במנהטן יש מוזיאון ענק שנקרא Metropolitan Museum of Art, ומיכל אחת הילדים, ולילדים מוזיאון של אמנות במילה אחת, משעמם, נכון? וסובלים, ואז הגיעו לגן צעשועים של המוזיאון. והגן צעשועים המכונה האגף המצרי. ואחד מהילדים שלי התחיל לטפס על איזה ספינקס שבאת איזה 4,000 שנה, ואחרי הזקות והכל, אז מיכל קיבלה איזה ליווי ספשייל, החוצה מהמוזיאון. אבל השומר שליווה אותה החוצה, לפני שיצאו, הוא פונה עליה בדרגשות גדולה, וכנראה זה אדם מאוד מאוד דתי, אדם נוצרי דתי, והוא אומר לה, Is that Hebrew your children are speaking? אם זה עברית שילדים שלך מדברות. ברגע אחד ראינו מפגש בין שני סוגים של נצח. הנצח המצרי של נצח של מוות, והנצח היהודי של ילדים שמדברים אותו שפה של אבותיהם. לא אבותיו, שאני התחלתי באנגלית, אבל אבותיהם מזמן. אז זה הסיפור שכל הזמן מגדיר מי אנחנו. ואני חושב שכמו הסיפור, כמו שהסיפור של מצרים מניק לנו משמעות לחיים, יש גם את הסיפור האישי של כל אחד ואחד יכול וצריך לתת את המשמעות והייעוד לחיים שלנו. אבל כי יש סיפור אחד מלפני איזה שנתיים שאני חייב לספר על הקטע של מצרים. לפני שנתיים הייתי נסענו לפסח לארצות הברית. והוריי כמו גרים במנהטן, וכל הבדיחות על מקומות חנייה בתל אביב, זה כלום ביחס למנהטן. ואז איכשהו היה נס נגלה ומצאתי חנייה,
וכשהייתי צריך לצאת, להגיע לאח שלי לליל הסדר, אז נכנסתי לאוטו לצאת. ואדם רואה אותי נכנס לאוטו, והוא רץ עליי, הוא מתחיל להתחנן, כמו יש לי חבר, והוא צריך מקום חנייה, ואולי אתה יכול לחכות, והוא מתקשר לחבר, ב-94 בקולומבוס, יש מקום חנייה, בוא מהר. ואז כמובן הסכמתי לחכות, אבל כמובן זה לקח הרבה הרבה יותר זמן ממה שאומר שזה ייקח, והוא התחיל ללחץ, אולי נברח לו. אז הוא מתחיל לפטפט איתי כדי להחזיק אותי. אז הוא אומר, כאילו, אז דו, אז מה, לאן אתה נוסע? אז הוא אומר, אני נוסע לליל הסדר. ואני אומר שזה לא אומר לו כלום. אז הוא אומר, כאילו, הלילה זה פסאובר, פסח. גם זה לא אומר לו כלום. אז אני מתחיל להסביר לו, אמר, טוב, אנחנו הלילה, היהודים חוגגים את זה שעם ישראל יצאו ממצרים. אז הוא עדיין, אני אומרת, הוא מתחיל לחשוב לעצמו, מה פספסתי? הוא מנסה לחשוב, כן, the Jews left Egypt, כאילו, מתי היהודים יצאו מאיגיפט? הוא מנסה לחשוב, כאילו, אולי זה בעיתון של היום, אולי זה בעיתון של אתמול, הוא לא מנסה להיזכר, כאילו, מתי זה, כאילו, אז הוא שואל אותי, אז מתי יצאו ממצרים? אז אני אומר לו, לפני 3,500 שנה, והוא אומר, מה? כאילו, הלם כזה לא הייתי בחיים שלי, כאילו, את ה... וזה... שיקף לי כמה שיש כאן נס, המקום הזה שסיפור יכול לתת משמעות, ואנחנו שומעים על הסיפור הזה, וחיים מתוך הסיפור הזה, כחלק של ה-DNA שלנו, מי שאנחנו, כמה יש כאן פלא, יש כאן נס בדבר הזה. אבל בכל אופן, הייתי רוצה לקחת את זה מהמקום הלאומי למקום האישי. גם כל אחד מאיתנו, יש לנו סיפור. ויכולת להיות מודע לסיפור האישי שלי יכול להעניק לי ולחיים שלי את המשמעות ואת הייעוד. עכשיו, אולי חלק אומרים לעצמם, טוב, לי אין לי סיפור, אני סתם, כאילו, אני סתם חי. אז יש לי סיפור שהיה לנו פעם תמיד בישיבה, בחור שאנחנו קוראים לו רפאל, איך שהוא קורא לו ג'ייסן, בחור שהגיע במרצות הברית, והוא סיפר על שנתיים של התנדבות שהוא עשה במדינת מונטנה במצרים. שהוא התנדב לעזור לאנשים בבתי חולים שיודעים שימיהם ספורים והם עומדים למות. והוא היה מגיע להם והיה מבקש, הוא אומר, האם תוכל לספר לי את הסיפור שלך? וכמעט תמיד התשובה, אין לי סיפור, חיים שלי הם משממים ולא קרו כלום. אבל בכל אופן, הוא לא היה מוותר. ותוך כדי דיבור, משהו היה עולה, וברגע שמשהו היה עולה, כמו איזה סקר שנפרץ, פתאום כל מיני נקודות וכל מיני אירועים, היו מתחילים לדבר ולדבר, ודברים היו מתחילים להתחבר. ורפאל היה מקליט אותם. ובאותו הלילה, שמדובר אנשים שאין להם הרבה זמן, הוא היה מקליד את כל הסיפורים, והוא היה מדפיס את זה בכמה עותקים, קורך את זה, ותוך כמה ימים היה חוזר לאדם ואומר, הנה, זה סיפור החיים שלך. ונותן להם עותק, ועותק לתת למשפחה ולחברים. ופתאום הגילוי הזה, שלכל אחד יש סיפור. אבל צריך להיות, לגלות את הסיפור הוא קשור למבט אחר על החיים שלך. ולכן יש את הפתגם של פול אוסטר, סיפורים קורים לנשים שמספרים סיפורים. כשאתה מספר סיפור, אתה מתבונן על כל יום, על החיים שלך, בעיניים אחרות. ופתאום, זה לא בהכרח שאתה חי חיים אחרים, אבל אתה רואה דברים אחרים. כמו יש משחק ילדים של חיבור בין הנקודות. נכון, אתה מכיר חוברת, כל מיני נקודות, ואתה מתחיל לחבר ביניהם, ופתאום נחשף איזשהו ציור. אבל ככה זה הימים שלנו, ככה זה החיים שלנו. כל ההתרחשויות זה כל מיני נקודות, והיכולת לחבר ביניהם,
שזה בתוך המבט שלך, זה יוצר את הסיפור, זה מנק משמעות. אבל האמת היא, זה לא נכון שמי שרואה את הסיפור בחיים, ומי שלא רואה את הסיפור החיים, חיים אותו חיים. בגלל, זה לא רק עניין של המבט. ברגע שיש לך מבט על החיים, ואתה רואה את הסיפור בתוך החיים, זה עצמו מכוון אותך. השאלות, מה המשמעות של החיים שלי? מה היוד? מה אני צריך לעשות עכשיו? כשאתה רואה את הרצף, ואתה בונה רצף, בונה את הנרטיב והסיפור, אתה מקבל תשובות, ואתה פועל מתוך התשובות. ולכן, כמו עם ישראל, היכולת לראות, לזהות את הסיפור שלנו, ומשנה את הסיפור שלנו, גם יכולת של כל אחד לראות את הסיפור האישי שלהם, יכול לשנות את הסיפור. ועכשיו, כדי שיהיה משהו הלכה למעשה, יש איזה עצה, אני תמיד נותן לאנשים את העצות, שהאמת היא, אני אומר את זה, זה תמיד טוב שאני גם, כשאני אומר את העצות לאחרים, אני תמיד נזכר לעשות את זה בעצמי, אז יש העצה שבדרך כלל אני כן זוכר, אבל זה עצה שמאוד מלא גם את התפילה, וגם את החיים, וגם את הסיפור חיים. אנחנו, 3 פעמים יום עושים הבטחה. הבטחה שאנחנו למעשה לא כל כך מקיימים אותו, שבתפילת מודים, ובתפילת מודים אנחנו אומרים, מצהירים לפני הקדוש ברוך הוא, שאנחנו בכל יום נספר, שבכל יום, בכל עת, ערב בוקר וצהריים, אנחנו נספר על ניסיך ונפלאותיך. אבל צריכים גם לקיים, נכון? אם כל יום, אנחנו עוד מעט, עוד שעה נגיד תפילת ערבית, ואנחנו בהתרגשות גדולה, אנחנו נספר בנפלאותיך וניסיך וכו'. צריך לעשות את זה. אז מתי עושים את זה? אז אני התחלתי להנהגה שלפני ועל כולם, ובהם שמודים, ואיפה שמוסיפים את על הניסים, להוסיף את הנס של היום הזה. עכשיו זה דורש ממני לעצור ולהתבונן. להתבונן על מה היה מהתפילה הזאת ומהתפילה הקודמת עד התפילה הזאת. זה מחייב אותי לפתוח את העיניים וקצת לחפש. וזה לא יאמן כמה פעמים שאתה שואל את השאלה, מה הניסיך או לפחות הנפלאותיך שהתרחש לי מהתפילה הקודמת? שעכשיו עליי להודות לקדוש ברוך הוא במילים שלי, כי לאל תזוז את תמצא משהו, ואתם תמצאו משהו. אולי זה יהיה מדברים הקטנים של החיים, אבל בסופו של דבר, זה תרגיל מדהים לפתוח את העיניים לשפע בחיים שלנו, לסיפור בחיים שלנו. אז בעזרת השם, שאנחנו נספר הרבה סיפורים, ושיהיה לנו הרבה סיפורים, ויש סיפורים טובים. מה זה סיפור טוב? סיפור טוב זה סיפור שיעזור לנו להיות טובים יותר. סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם.